אני לא יודעת, לא ציפיתי לספר את זה היום, אבל יש בייעוד שלכם סוד שהוא מעבר לייעוד להיות עורך דין או להיות רופא. הייעוד הראשוני וההתחלתי לפני שאתם יוצאים למלוא הפוטנציאל שלכם, ככה נגיד לגלם את הכישרון שלכם או את היכולות שלכם במלוא הפוטנציאל שלהם, זה אחרי הפגישה עם החצי השני שלכם. והוא יכול להפוך לכל דבר. הוא נמצא והיה שם תמיד. כן? הוא תמיד שוכן במקום שלו והוא תמיד יהיה שם. והוא יש לו גם כן צליל מסוים. הוא אינו יכול להגיע אליכם, נקרא לזה, ולרדת למימדים האנושיים של תודעה האנושית. כי יש לו צליל אחר.